בוקר. הרבה רב גוניות יש ביוגה. מרטיאל ארטס תורגמו בשפה העברית למשום מה למוניות לחימה. כשאנו עושים סדר בבית, בביתנו, בסטודיו, בקליניקה, אנו שמים לב לכך שיש אולי, אני מקווה שלא תמיד, אך לעתים, מספר כמספר רב גוניות. של הפרקטיקות שצברנו לאורך השנים. שאנחנו ממשיכים לצבור בתקווה נגיע לבשלות מספיק חזקה בכדי לעצור, ולומר שזו הפרקטיקה או זו התנועה או זהו הרצף או זהו הביטחון שאני שואפת להגיע אליו ואני נמצאת בו כיום, בנקודה הזו עכשיו. זוהי פרקטיקה של מרטיאל ארטס. השורש לחם הוא קשור לשורש של לחם. לחימה שמביאה לחם, אך לא מלחמה. קשה לי לומר ללא אגרסיה, כי אגרסיביות זו גם מילה בלועזית, בלעז, שבסנסקריטים ובסינית או ביפנית או באוריינטל אין ממש משמעות אחידה, אין מילה שכזו. שזה לא מדויק. וכאשר לבן אדם חשוב הדיוק, הוא משתמש בסמלים. אוקיי? שזו אמנות. להשתמש בסמלים אוניברסליים שאדם שלא מבין אותך, יבין. ויואב את עצמו במהלך ההבנה הזו. אמנות פתוחה לכל. אך צריך לרצות בה. לא לחפץ בה, לא להפך אותו לחפץ. למשהו שהוא אונרשיפ. כיוון שיוגה מרטיאל ארטס או יוגה מוניות לחימה זו אמנות שבאה מהצורך הן לא רק לשרוד פיזית, נפשית וכספית במקומות שהם מאבקים איתנים והיסטוריים נמשכים לעד, כן? בתודעה, במיינדפולנס, באין מיינדפולנס,
יש מספיק אך ורק תודעה של לחימה. אז מפתחים מיינדפולנס ומפתחים מחשבה ומפתחים מדיטציה ומחשבים ומפתחים כוונה שאינה עוזרת אך ורק להישרדות פיזית ונפשית, אלא בהדרגתיות ובקשיבות רבה לצרכים, להבנה יותר רחבה ומגוונת של העולם. יותר אחידות, יותר כלל עולמיות, יותר קישוריות עם סביבות נוספות, עם סביבה נוספת, עם מקומות נוספים. אך תוך כדי קרקע איתנה במקום שאני נמצאת בה. לא להפוך ללא שורש. לכך תרגילים מספקים חיכוך של השרירים הפנימיים שלנו, חיכוך של הלב עם הנשימה, דפנות התא או העובר שמתפתח, מתחכך ברחם של האם, של אימא, מתפתח ולומד להתפתח בסביבה המתאימה שיוצרים עבורו או עבורה. וכן בשמחה אשמח לתרגל את התרגילים שנועדו לשם כך. זוהי לא רק תודעה. התודעה, ויש לי כאן ספרייה, ביבליותק שמספקת חומר מחשבה לתודעה, להיכרות עם ההיסטוריה, להיכרות עם התרגילים, להיכרות עם הפילוסופיות השונות, לתיאוריות, לא רק כן לפרקטיקות, לסיפורים יפים, לאיורים, לאמנויות שבטבע, של אמנויות לחימה, של אמנות כלל עולמית. אך זה לא מספיק. זה לא האוטודידקט, זה שלומד בעצמו. הוא מסתגר עם העולם שהוא לומד ממנו, ויוצר פרקטיקה לעצמו.